תכנו, הגיעו לרחוב יפו, איפה זה P.O? שיש שירותים. הגיעו? P.O. הגיעו? כן. איך? אני בודקת את זה. איפה אנחנו עולים? אולי אנחנו צריכים אחד? הקניון זה בקומה M. קומה M? אוקיי, כן. אז בטוח יש פה שורה. תודה. פה, לרדת? כן? תודה. הכותל. טוב, יאללה. The bathroom should be on P, it's not P. רגע, אין Yes, yes. Where you need to go? We need to go to the hotel. It's on level M, which is above 2. אוקיי. אז יש עוד לא. אז אתה יכול ללחוץ זה להשתיים? קומת כן. לא, No, it's this floor. אבל זאתי בלי זה הקניון? No, זה לא. אבא. לא, לא, לא. עולה למעלה, כן. אנחנו במינוס אחד. מינוס אחד? מינוס אחד. מינוס אחד. מינוס 6, יש כזה? הלוואי, חניה. חניה, חניה M זה ממילה בטח. יש פה שירותים. ברוך השם. ברוך השם. תודה,